אנחנו עכשיו אומרים קינה שחיבר אותה הרב אבן עזרא על חורבן קהילות יהודי מרוקו. ידוע כמה היה פרעות, כמה טבחו בהם. זה קינה שביום תשעה באב אנחנו קוראים אותה על גלות ספרד, על מרקש, תפילה, דברות. בואו נקרא את זה באב, את הקינה. הירד לספרד ואני תלדבס מהאותה מהמסע, היו הרע